Come and get it. Calés. Just a slice off the top. אני נכנס. היי, אל תן ביג'י. כנס. Just a slice off the top. Melee who position? Max range. נכנס. קבוצה 2, אנחנו מתחילים. קבוצה 1 חוץ מול יחסית לאיפה שאתם בדרך כלל. אקסי רנג' קבוצה שני. אני יוצא, כנס. אני נכנס. תראי מה אני קיים מתן? קבוצה אחת אתם מתחילים, קבוצה אחת אתם מתחילים, תעשו את הריפו ראשון שאתם. פושן שני מי שלא פתח. אני נכנס. פרסונל סידיז עכשיו, קבוצה 2. Hellstone is in the movie. Get the blood flowing! קבוצה אחת, אתם מתחילים. Give it to us raw and wiggle it. אנחנו תודה לי. אני נכנס. סרנקה, לא? כל הסידיז עכשיו להרים, הכל. Spread out. מקום ראשון בליגה!